שם טוב לקח פעם קבוצה של תלמידים ויצא איתם למסע. הוא הורה לאלכסי העגלון לתת לסוסים לרוץ עד שהם יעצרו. כשיעצרו הסוסים, ירדו הבעל שם טוב והתלמידים ליד בית קטן מעץ. הבעל שם טוב דפק בדלת, ויהודי בשם מוישה פותח ומזמין אותם להיכנס. הבעל שם טוב אומר לו, אנחנו רעבים. והיהודי מזמין אותם בשמחה לבית הקטן, מכין להם ארוחה יפה. הרבי והתלמידים אוכלים, ובהוראתו של הבעל שם טוב הם מסיימים את כל האוכל שיש על השולחן. הם ממשיכים לשבת, לשוחח בדברי תורה, לשיר שירים, עד שירד הערב. ואז הבעל שם טוב פונה למוישה ואומר לו, אולי תוכל להכין לנו גם ארוחת ערב? ומוישה בשמחה נענה ומכין להם עוד ארוחה. שוב יושבים, מסיימים את הארוחה. הבעל שם טוב אומר למוישה, כבר קצת מאוחר, אולי אנחנו נוכל לישון אצלך. ומוישה כמובן בשמחה מכין להם כמה מחצלאות, הוא ואשתו והילדים מצטופפים באיזה פינה אחרת של החדר. וכך עובר הלילה. בבוקר הבעל שם טוב מבקש ארוחת בוקר, ושוב בצהריים ובערב, וכך במשך 4 ימים, עד שהבית של מוישה התרוקן לגמרי. החסידים הרגישו מאוד לא נעים ממוישה והמשפחה שלו, אבל הם לא שואלים שאלות, זה הבעל שם טוב. בסיום היום הרביעי הבעל שם טוב אומר למוישה, תודה רבה, באמת כל הכבוד, וביחד עם התלמידים הוא עולה לעגלה. הם חוזרים למשבוש. מוישה סוגר את הדלת ואומר לאשתו, ראית איזו מצווה עשינו? האכלנו אנשים רעבים במשך כמה ימים. ואשתו אומרת לו, מוישה יקירי, מצוות לא הולכים למכולת, אין לנו עכשיו מה לאכול, אין לנו מה לתת לילדים, הבית ריק לגמרי. מוישה נעמד בפינה, ועם דמעות בעיניים הוא פונה לקדוש ברוך הוא ואומר, ריבונו של עולם, אתה יודע שאני בדרך כלל לא אוהב סתם לבקש, אבל בשביל אשתי, בשביל הילדים, בבקשה תעזור לנו. וברגע שמוישה מסיים את התפילה, הוא שומע דפיקות בדלת. פותח, עומד שם איוון, ואומר לו, היי מושקה, כמה טוב לראות אותך, תביא לי קצת וודקה. מוישה אומר לו, איוון, עברנו זמנים קשים, אין לי בבית וודקה, אפילו מים אין לי. איוון שומע את זה, מוציא מטבע זהב מהכיס, אומר לו, לך תקנה קצת אוכל בשבילך ולמשפחה, תקנה לי וודקה ובוא נשב ביחד. הם יושבים יחד, מדברים, מוישה מספר לאיוון על כל המצב, ולמחרת איוון חוזר שוב, אומר לו, מושקה, לך תביא עוד וודקה, תקנה לכם אוכל ונשב שוב ביחד. וככה במשך כמה ימים, עד שיום אחד איוון לוקח את מוישה ומראה לו איפה האוצר הגדול שלו, של הרבה מטבעות זהב. הוא אומר לו, אם אתה צריך, אתה תמיד יכול לבוא לקחת ממנו, אתה בן אדם טוב. כמה ימים אחר כך איוון מת, ומשה ירש את כל הרכוש הגדול של איוון והתעשר מאוד. בשלב הזה החליט מוישה שהגיע הזמן לנסוע לבעל שם טוב. כשהוא מגיע לבעל שם טוב, הבעל שם טוב מסתכל עליו ואומר לו, אתה זוכר אותי? אני אותו רב שהייתי אצלך אז עם התלמידים. ראיתי שמשמיים נגזר עליך להיות עשיר, אבל הייתה רק בעיה, אף פעם לא ביקשת. לקחתי על עצמי תפקיד לא קל, לרוקן לך את הבית, על מנת שלא תהיה לך ברירה, אלא לבקש. ברגע שביקשת והתפללת, נפתחה לך הברכה והתעשרת. בפרשת השבוע, פרשת דברים, אנחנו קוראים איך שמשה רבינו אומר לעם ישראל, השם אלוקיכם יוסף עליכם ככם 1000 פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. מסביר רש"י, שכאשר אמר משה 1000 פעמים, שאלו עם ישראל, למה אתה נותן קצבה לברכתנו? הרי הקדוש ברוך הוא כבר בירך את אברהם, שלא נסתפר מרוב. ואז אמר משה, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, שאכן תתקיים הברכה הבלתי מוגבלת שקיבלתם. שואל הרבי, למה מלכתחילה משה רבינו מגביל את הדברים בצורה שיכולה להשתמע כמוגבלת? הוא היה יכול להגיד להם, אני מוסיף מברכתי עוד 1000 פעמים, אבל יש לכם את ברכת השם שהיא בלתי מוגבלת. מסביר הרבי שהקדוש ברוך הוא מתהווה לתפילתם של ישראל. בכדי לקבל את הברכה הבלתי מוגבלת שהקדוש ברוך הוא נתן להם, בני ישראל היו צריכים להתפלל ולבקש. ולכן משה רבינו נתן להם בהתחלה ברכה מוגבלת, בשביל לעורר אותם שהם יבקשו. ברגע שהם ביקשו, הם זכו להיות כלים לברכת השם הבלתי מוגבלת. אנחנו נמצאים כרגע בתקופה מאתגרת מאוד. בטוח שכל אחד מאיתנו יעשה את כל מה שתלוי בו, להוסיף באהבת ישראל ואחדות ישראל. יחד עם זאת, אנחנו צריכים לדעת כמה כוח יש לתפילה של כל אחד ואחת מאיתנו. נתפלל ונבקש מהקדוש ברוך הוא שיביא לנו אחדות בעם ישראל, שיביא גאולה ושישמע את תפילתנו. ואין ספק שהוא ישמע ויביא לנו את משיח צדקנו בקרוב ממש. שבת שלום.